הרבה פעמים שואלים אותי, תגיד לי, הרב, מה השעה בשעון של הבבא סאלי? בשעון שאבא עליו השלום קיבל מהבבא סאלי, והוא אמר לו, תסתכל טוב בשעון, ותוכל לדעת מתי הגאולה. אז כן, השעון נמצא אצלי. הנה, אפילו פה ביד. זה השעון. אני בדרך כלל לא מסתכל, כי זה לא נועד בשבילי. אבל פעם שאלתי את אבא, מה המשמעות של השעון הזה? אז הוא אמר לי, משפט, כי קרובה ישועתי לבוא וצדקתי להיגלות. זה המשמעות. ואני אספר לכם, פעם הייתי עם אבא עליו השלום אצל הרבי מחב"ד. שנת תשנ"א, אני חושב. וב חשבן. והרבי אמר, יש כאלה שחושבים שהמשיח צריך לבוא. הוא אומר, הוא נמצא פה מעבר לדלת, רק צריך לפתוח את הדלת. זה פה! רק תפתח את העיניים! זה קרוב! ומה הכוונה? לפעמים אנחנו נמצאים בתוך תהליך ולא שמים לב. כך היה ביציאת מצרים. עם קריאת ים סוף, עם עשר המכות. בני ישראל חשבו שזה לא השם עשה את הכל. אבל אם היו מתבוננים, זה ברור שזה הוא. רק צריך לפתוח את העיניים. הצדיקים הגדולים לימדו אותנו לפתוח את העיניים, להסתכל. יש דברים שהם פלא. למשל, באחת השיחות שהיה בין הרבי לבין האבא עליו השלום, הוא אומר לו, כל הנבואות שחכמים אמרו על הגאולה מתקיימים בימינו. כן, גם בן קם באבי ובת קמה באמא, גם, רואים שאת המלכויות מתגרות זו בזו, אבל הכי חשוב מהדברים הטובים, שהגמרא אומרת, אין לך קץ מגולה מזה, ואתם הרי ישראל ענפיכם תישאו ופריכם תיתנו, לעמי ישראל כי תקרבו לבוא, כשארץ ישראל נותנת פריה בעין יפה, אין לך דבר יותר מגולה מזה. מה זה מגולה? אתה רואה פירות צומחים על העצים, איך זה מגולה? אבל אם אתה מתבונן, אתה רואה דבר פלא. ישראל, האדמה בארץ ישראל נותנת פי שלוש תבואה, או פירות, או עגבניות, או תירס, מכל מדינה אחרת. פרה בישראל נותנת פי שתיים ממה שמקובל באירופה. רק תפתח את העיניים ותראה איזה פלא. וזה אחרי ש-1900 שנה הכל פה היה קדחת, ביצות, מלאריה, כמו שהתורה כותבת. גופרית ומלח, שריפה, כל הרצה לא תזרע, לא תצמיח, לא יעלה בו כל עשב, כי מהפכה, צדום ועמורה, אדמה וצבועים, אשר הפך השם באפו וחמתו. כמו שהשם אמר, פלא, ככה זה קרה. ככה זה קרה. פלא גדול. והנה עכשיו הכל מתהפך, אבל לא מתהפך אותו דבר. פתאום כל כרם זוכה בפרס בינלאומי על איכות היין. למה? כי זה ברכת השם. השם בירך וזה קורה. זה קורה בפירות, בירקות, בכל. רק צריך לפתוח את העיניים, לראות. זה פה. כשפותחים את העיניים, פשוט שרים להשם יתברך. שרים שיר חדש, שירו להשם שיר חדש.